שלום וברוכים הבאים, מה שלומכם, מה העניינים, איך הזקן? מה אתם אומרים, אמא, איך הזקן? תראו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, עכשיו 9 אנחנו מתחילים. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. תראו מי התקפצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר. שלום. בואו נאנשים. טוב, הם לא מוחאים כפיים, לא שום דבר, יבשים כמו אני לא יודע. לא, זה הימין הקיצוני, אין מחיאות כפיים. כן, בדיוק, זהו. נהיינו תקשורת שמאלנית, מה קורה? מה העניינים? מה, למה באמת הזקן? לא, סתם, בא, נמאסתי להתגלח, בא לי, אתה יודע, להיות איזה... אני גם... תן על הירוק אגב. נכון? מה, אתה בא מחברון, כאילו... תפוח. מחברון במיוחד עם העניבה. אופנת חברון. בדיוק. יפה. טוב. נמצאת איתנו גם עידית סילמן. מה נשמע? בסדר גמור. איך הולך? בסדר, מודאגת מבעלי העסקים, האמת. שמעתי וראיתי בדמרקר אתמול ש-50% מהם בכלל לא חזרו לעבוד. אלה שחזרו לעבוד, אז ב-50% יש ירידה מאוד מאוד גדולה. מדאיג מאוד. טוב, נדבר כמובן גם על זה. ברלה קרומבי, רבותיי. מה קורה, ברלה? האמת שהיום זה יום מאוד מיוחד בשבילי. אני רוצה לפתוח בזה ג' תמוז. זה יום ההסתלקות של הרבי. ובשבילי זה יום מאוד מאוד מיוחד. אחד הימים, הייתי אומר, הכי מרגשים בלוח השנה בשבילי. של הרבי האחרון. כן. או שתגיד הסתלקות מעינינו הגשמיות, כן? אתה מבת ים. אתה בהלם, אתה לא יודע איך להגיב לזה. לא, אני שוקל, אני אגיד לך את האמת. הוא שאל על איזה הסתלקות. אני תוך כדי שוקל את עצמי, אם לספר בדיחה על זה ששמו הבטחה על הרבי. לא, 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 בוא, באמת זה יום רציני בשבילי. שמו הבטחה על הקבר. אחרי זה, אחרי זה. שמו הבטחה על הקבר של הרבי כדי שלא יתקשו בחייו. לא יכול לצחוק, אבל גם לא יכול לא לצחוק. אוקיי, אז לא לספר. לא, רציתי להביא פה לחיים, אבל אמרו לי שם. בסדר. רבותיי, ביני אשכנזי! מה נשמע? הכל טוב. אין תלונות בינתיים. לא אמרתי שאתה בפינת השמאלני המוכה והמוכר. יאו, אני התאכזבתי, מה זה הכיפוח הזה? התקשורת, רק אז תגיד שהתקשורת שמאלני. מה, הוא שמאלני? הוא שמאלני. הוא שמאלני? עם כיפה הוא. וואי, וואי. אתה מבין? אלה הכי גרועים. אתה מכיר את משפחת אלה הכי גרועים? אלה הכי גרועים. יפה. ואני עוד בקריאת משה במקור. לפחות היום לא באת עם המלפפונים החמוצים על החולצה. לא, אני גמרתי עם זה אחרי החבר'ה בטוויטר, זהו, רונית מהטוויטר וכל זה, תירגעו, היום אני, זהו. יפה. אוקיי, אז רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. ביקשתי להאיץ את פיתוח האפליקציה שנועדה להשיג את האפליקציה הדיגיטלית שנועדה להשיג את היעד הזה. זה ייקח זמן, שבועות, אני מקווה שלא חודשים. עד אז אנחנו מבקשים להשלים את החקיקה בשימוש בכלי הדיגיטלי של השבק. אנחנו מלווים את החקיקה הזאת במתגים של הפעלה ועצירה, שלטרים, לעצור ולהפעיל. אני מקווה שלא נצטרך בכלל להפעיל אותו. יכול להיות שאנחנו נגיע לעצירת המחלה. טוב, זה המצב, אנחנו חיים עם הקורונה הזאת. זה המצב, יש קורונה, היא לא הולכת לשום מקום. עכשיו החזירו את השבק, יש איכונים של השבק, ברוך השם, כל ההתבחבשות הזאת, שהפסיקו, כן מוצא חן בעיני השבק, לא מוצא חן בעיני השבק. סליחה, יש פה מגפה, יש פה מחלה, אנחנו צריכים איכונים. ראיתי דן מרגלית, מה פתאום ששבק יעשה כזה דבר? זה כמו שתתלונן שרופא משתמש בסכין, שסכין זה דבר נורא. עם כל הכבוד, שבק, כן, שבק. איתמר בן גביר. לא מסכים עם שום מילה שאמרת, ובדיוק הפוך. אני מכיר את השבק. מכיר את השבק מדומה. מכיר את השבק מכל הפרשיות עינויים. לא סומך עליהם בשקל. ייתנו להם כלי כזה, ואז אתה תראה מה יקרה. פתאום זה מדרון חלקלק. זה כאילו לתפוס את הקורונה, אבל אחרי זה הם ירדפו אחרי ינון מגל, מה הוא אמר, באיזה פייסבוק. אוי, זה באמת. לא שהם רודפים אחרי ערבים ואחרי פלסטינים. אני נגד איכונים. אני חושב שזה פגיעה בדמוקרטיה, וזה פגיעה בזכויות האזרח, ולא רוצה שיקנו טלפון לאף אחד. אפשר להתגבר על הקורונה בלי האח הגדול, מכילה. בואנה, אני חותם בשתי ידיים. איתמר, מה זה? זכויות אדם? ממש חבל. תמיד הייתי כזה, אתם לא כאלה. זה ברית האנרכיסטים, ככה זה. ברית האנרכיסטים, ממש. עם כל הכבוד, אתה יודע מה, למה זה מעצבן אותי? כי זה פרטאץ', כי זה מוכיח שכל ההייטק ניישן הזה, סלח לי, שווה, אתה יודע בדיוק למה. איך יכול להיות שרק גוף ביטחוני שיכול לשים אותנו במעצרי בלי לפגוש עורכי דין, יכול לטפל בבעיה הזו, ובכל מדינה מתוקנת אחרת, חברת הייטק נורמלית, אזרחית, יכולה לעשות את זה. באיזה מדינה חברת הייטק נורמלית אזרחית עשתה את זה, למשל? למשל, בכל הקוריאות. זה בכלל לא מדובר על אותן טכנולוגיות. זה לא אותן טכנולוגיות. הקטע א', ישראל נוהגת במאבק בקורונה, בדיוק כמו
מתנהגות, כל המדינות הנאורות, למשל, שביבי התחיל עם הסגר, גם כן תקפו את זה, אתה זוכר? ואמרו שהוא משביט את הלימודים בשביל ליצור פאניקה, ובכלל הוא רצה לשבש את הבחירות, כן? בתחילת הקורונה. מה, FBI מטפל בקורונה? כולם עושים מיקונים, בסופו של דבר, ומשתמשים בזה, בקוריאה, בסדר. הסקוטלנד יארד עושה גם, די, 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 די. הנקודה היא שהשמאל תמיד מתעסק בשטויות. למשל, יש לך בעיות ביטחוניות. שצריך לטפל בהם ביהודה ושומרון, אז הם מגיעים, רגע, הקש בגג, הקש בדלת, זה כן חוקי, לא חוקי, נועל שכן, כל מיני שטויות כאלו, זכות הציבור לדעת, זכות העיתונות, השמאל, האם לערבים יש זכות הצבעה או אין זכות הצבעה? אנחנו כולנו נמות פה ונהיה מדינה דו-לאומית, עם בעיות דמוגרפיות והכל, כאילו, כי השמאל מתעסק בשטויות, יש פה מאבק במגפה שהורגת אנשים ברחובות, והם אכפת להם עכשיו, רגע, האיכונים של השב"כ, זה כן מתאים במדינה דמוקרטית. האיכונים כנראה, ככל הנראה צריך אותם, אבל זה לא תרופת פלא, ואתה יודע למה צריך אותם? היה כאן השטחה של העקומה, היה כאן מצב שבאמת הורידו את כל איכוני השבק, כי המצב שלנו היה נהדר. איכוני, למה איכוני? איכוני. אבל מה, לא התנהלו בחוכמה, ובאמת המגפה מתפשטת, ובסופו של דבר צריך להחזיר את הכלים האלה, ולהפעיל פטיש ולהפעיל סגרים מאוד מאוד גדולים על כל האוכלוסייה, וזה מה שרע, כי יכלנו להיות במקום אחר היום. וזה אני מסכים לך, זה לא קרה אבל בגלל השמאל. נשים אולי במרתפים, אבל אתה לא מבין שזה... נשים אותו במרתפים. איתמר, האלטרנטיבה היא שאנשים ימותו. זה לא שמאל וימין. זה כן שמאל. השמאל עשה קמפיין, בתקשורת. אתה מדבר שטויות, עם כל הכבוד, עם כל תניאת, ה-FBI, וה-FBI, אף אחד מהם לא משתמש בכלים על איתמר סודק. תנו לבן פין לדבר. איתמר. אני רוצה להגיד לכם שהדבר הזה של שמאל ימין, זה לא נכון. זה לא שמאל ימין. אני איש ימין, ואני לא רוצה שיפגעו לי... ימין, לא ימין, ימין. ואני לא רוצה שיפגעו לי בזכויות האזרח. גם במחיר חיי אדם? לא, זה לא חיי אדם. זה כן חיי אדם, כי אנשים מתו בגלל שלא היה איכונים. היום זה חיי אדם. זה לא נכון שאנשים מתו. לא נשאר לנו זמן לדבר על מה שקורה חוץ מזה בקורונה. מישהו רוצה להגיד עוד משהו על... כן, כשאין חקירות אפידמיולוגיות, כשאין בדיקות רחבות, אנחנו מגיעים למקום שבו צריך להפעיל פטישים ופטישים כבדים, להטיל סגרים על האוכלוסייה ולהפעיל איכונים של שבק, מה לעשות? ואני שמעתי השבוע את יובל שטייניץ מתראיין, והוא אמר שהחקירות האפידמיולוגיות, איך שאתה מצליחה להגיד, כן? הוא אמר שהיא מחטטת לבן אדם בחיים האישיים שלו, כשבן אדם צריך איזה לבוא ולמסוק בדיוק איפה היה, פי אלף יותר מאיכוני שבק, שאומרים באיזה אזור הוא היה. גלי שואלת בטוויטר, היא אומרת שיש תיאום מושלם בין הכיפה של אשכנזי ובן גביר, האם גם הדעות שלהם מסוכנות? יפה, יש הרכוח, תודה על העדכון. בואו נמשיך. זה לא עושה. טוב, אני אפוא קום. יא ג'סוס, ולא גיר היק. בחייתי מה אנחנו נתרו עבד. אוקיי, טוב. מחבל, מצלם את עצמו לפני הפיגוע. יש תיעוד, כן, של הפיגוע. אפשר לראות בבקשה את התיעוד של הפיגוע, אם זה בסדר? אוקיי. יש תיעוד, איך הוא נכנס. לא את התיעוד הזה, את מהמצלמת אבטחה. יש לנו את זה? לא משנה, בסדר. תספר מה היה. רעיון מובן. לא, זה מעצבן, אני עכשיו עצבני, אני הולך, אני לא ממשיך. בקיצור, עופר שלח תכף יהיה. זה לא מבט פה, בואו. אני נון שלח. תרגע, אינון. היה פיגוע. אנחנו נשלים אותך. ומצייצים לי הח"כים הערבים, תראו לי לפחות את הציוצים של הח"כים הערבים. כן, תעלו אותם. טוב שיש שעיר להתעזל. הם מגינים על המחבל, והם מאשימים את החיילים שירו בו, כן? הנה, אחמד טיבי, זהו אחמד דריקת שנורג ונהרג במחסום קנטינה, היה בדרך להביא את אמו ואחותו מהסלון לחתונה של אחותו באותו ערב. אם יש טענה על סטיית הרכב במחסום, אז קרוב לוודאי שזו תקלה. היד קלה על ההדק והמוות ודאי, נורא ונשאר למות ללא סיוע רפואי. אגב, החתונה שלו בעוד כמה שבועות. תגידו, מה זה חתונה ממבט ראשון? מה זה הדבר הזה? הנה עוד חברת כנסת, סונדוס סאלה. אוקיי. אחמד דריקד, אללה ירחמו. טוב, לא משנה. 27 לא הגיע לחתונה של אחותו אתמול בדרכו לס... אני אומר לכם, זה הקטע עם החתונות פה, כן? לסלום קלות, ירו בו למוות, השאירו אותו לדמם, החתונה שלו בחודש תנחולה, זוהמת, עצובה, שבורת לב... תגידו, זה מחבל! זה מחבל, זה חברי כנסת! זה חוצפה וביקורת קשה על ידי חברי הכנסת הערבים שמושמעת כאן. אגב, צריך להגיד שהוא פצח הילד קל. פצח אותה קל, היא בבית שלה באילת, ובאמת ההוכחות, משמר הגבול צריך ונאלץ לפרסם.
לפרסם את אותו סרטון כדי להוכיח, שזה באמת איזשהו חוצפה שאנחנו מגיעים אליה, וגבול. באום אל-חיראן. גבול, אבל זה לא קורה, זה לא קרה פעם ראשונה. נו, באמת, כמו שבאום אל-חיראן זה לא קרה פעם. אולי כמו בעשרות פעמים אחרות. זה אפרופו מה שברלה אמר, יש משהו לא נורמלי, וזה שחבר כנסת מעלל מחבל, משהו דפוק. אוקיי, בני המציאות. עכשיו אפשר להגיד, זו דמוקרטיה, זה מיעוטים, זה זכויות אדם, בצלם, הכל. משהו דפוק. בבקשה. אני חושב שהבעיה שלי זה לא עם הח"כים הערבים. באיזה ערוגה הם צומחים. יש פה איזה בעיה בשמאל הישראלי, שהוא כל הזמן מזדהה עם הנרטיב של האויב. כל איזה יד חלק, זה עכשיו סיבה לסיכון של 1,001 חיילים, כן, וחיי אדם, בגלל שפעם אחת הרגו אוכלוסיית אויב. עכשיו, כואב לי מאוד שהורגים אוכלוסיית אויב, הורג, אבל מי שאשם בזה, זה מי שמעודד טרור, זה מי שקורא כיכרות על שם מחבלים ומחבלות, זה מי שכל הזמן מסכן אותנו, ומה לעשות? יש לנו כלל שכשבן אדם מאוים הוא מתגונן, ומה לעשות? אל תאיימו על אנשים, אל תיצרו את האקלים שבו בן אדם כל הזמן צריך להתגונן ולהרוג, ואני מעדיף את ההרג הזה של חיי אדם עם כל הכאב בזה, מאשר סיפורים אחרי זה, כמו בקרב בחומת מגן, בג'נין, שבגלל שלא רצו לסכן חיי אדם, אז חיילים שלנו נהרגו, ובעוד 1,001 מקרים אחרים. אתם יודעים, הופעתי היום בבוקר בחברון, הייתה מכינה, בית ישראל, אגב, זו המכינה שסיוון רב מאיר למדה שם, לא יודע, מאוד שמאלנים החבר'ה שם. בגילו, הם לא כל כך שמאלנים, של מורי ורבי. של מורי ורבי. מאוד שמאלנים. של מורי ורבי, הרב ישראל פרידמן בן שלום. אני לא יודע, מאוד מטריד מה שהיה שם. אם הם הולכים לצבא, זה מאוד מטריד אותי, מתוך איזה 30, היו שם איזה 20 אולטרה שמאלנים. הלוואי שהתבלבלתי ברישום ביומן וכתבתי בית ישראל בטעות וזה מכינה אחרת, אבל זה לא משנה, מה שאני רוצה להגיד. נו, מה עכשיו קרה בבית ישראל? לא, רגע, שנייה, אני רוצה להגיד לך שאחרי כל כך הרבה שאלות וזה, אבל רגע, בעצם, למה אתה מציג את המציאות כאן רק שיש כאן טרור בצד אחד ופוגעים בחבר, ולמה רק כזה חד צדדי? כן, זה חד צדדי. יש כאן טרור חד צדדי. יש כאן חברי כנסת תומכי אל-קאידה חד צדדי. יש כאן בג"ץ שנותן גיבוי לטרוריסטים האלה חד צדדי. אתה יודע מה, ביני? קפץ הבג"ץ. אני רוצה שיהיה פה עוד. אנחנו הפסיכופטים שנותנים לדבר הזה. קפץ הבג"ץ. אז זה לא האמת? מי הכשיר אותם? מה זה קשור? מה זה קשור? אתה עושה פה... איתמר, אתה עשית פה עכשיו סלט שלם. למה סלט? מי הכשיר תומכי טרור? ביני, בוא נגיד את האמת. ביני, מה הפוינט? מה הנקודה? הנקודה היא שאתם לא מבינים איך צריך להתייחס למיעוטים. אתם מתייחסים למיעוטים. איך אתה יודע? כמו במיעוטים. חברי כנסת מעללים מחבל. כמו באום אל-חיראן. אתה לא יודע לדבר. תנסה כיוון אחר. זה לא היה טוב. למה לא באנו לדרכים? למה לא באנו להלוויה? יאללה, תמשיכו, תמשיכו. בהתחלה חשבתי, זה יותר מתאים ליאיר לפיד, אולי שכשרשו לו הוא ראה צוללות אולי, הרי בסופו של דבר, בוודאי בוודאי בצהל הוא לא ראה צוללות. אז חשבתי, כשהוא היה ילד, אז אולי רשו לו כמה צוללות שהוא היה באמבטיה, כדי לשחק איתם, זה יכול להיות, ההורים שלו קנו לו. שניים. פרשת הצוללות, ואני עונה לשניכם, נחקרה עד היסוד, באמצעים בלתי נגמרים, על ידי... משטרת ישראל, לא אני חקרתי אותה. השר, אני מבין שאתה פתאום סומך על משטרת ישראל. לא, אני אסביר עוד מעט. דרך אגב, אני פתאום ראש... טוב, הצוללות, הצוללות. השבוע בוגי התראיין אצלי ברדיו והאשים את דוד שמרון שהוא קיבל עשרות מיליונים מהפרויקט הזה של הצוללות. והערב דוד שמרון שולח התראה חמורה. אפשר לראות את זה אגב? יש לנו את זה? מה שלא הבנתי, זה אנחנו לא לקחת בן גביר לתביעת דיבה, הנה. עורך הדין דוד שמרון שולח התראה חמורה לפני נקיטה בהליכים לפי חוק איסור לשון הרע, כן? ובשנים האחרונות עשית לך נועה קבוע להשמיע נגד מרשנו טענות פוגעניות שקריות מכפישות, דברי הכזב ביחס למרשנו הגיעו לשיא בריאיון שנקת למר ינון מגל ביום זה וזה, והוא אומר לו, אשר על כן אתה נדרש לפרסם בתוך 48 שעות הבהרה והתנצלות שיפורסמו בכל אמצעי התקשורת המרכזיים בישראל, שאתה חוזר בטענות שלך, שאילו מרשנו קיבל עשרות מיליוני אירו על כל סכום אחר בקשר לעסקת כלי השיט. בקיצור, אם לא תעשה את זה, וגם הסעיף האחרון, אתה נדרש להודיע לנו שאתה לא תתחבא מאחורי החסינות. ובוגי בדיוק, בוגי יגיד שיש לו חסינות, ואז השאלה המשפטית תהיה האם הוא תכנן לומר את הדברים או לא תכנן לומר את הדברים. אני אומר את זה כי אני מנהל כמה תביעות דיבה. תסביר. אני... לא, לא, מה זאת אומרת, תכנן לומר את הדברים או לא? השאלה היא, החסינות קשרה רק אם זה משהו שהוא תוך, זה נקרא מבחן הגלישה הטבעית. אתה אומר דבר ואז אתה נמשך. אבל אם אתה תכננת להגיד, לדוגמה,
יש לי עכשיו תיק עם ליברמן שישמיץ אותי. ואני אומר, אני ידעתי שהוא משמיץ אותי, אני ידעתי שהוא הולך להשמיץ אותי והוא תכנן להגיד את הדברים האלה. וזה השאלה, אם יש לו חסינות או אין חסינות. עכשיו, אבל דבר אחד אני כן יכול להגיד לגופם של העניין של הסוללות, אני מייצג מחר, אגב, יש לנו דיון בתיק של עובדת בבית ראש הממשלה. אגב, הנה, זה הם גם שמו היום מעל הכנסת, כן? את יש עתיד תלם. אגב, זה גם בניגוד לחוק הבחירות, כן? לא, אנחנו לא בתקופת בחירות. לא, לא, זה לא קשור, לפי חוק הבחירות, אסור בכלל. בכלל להשתמש בדבר הזה. הם עברו על החוק, אבל לא משנה, זה לא נורא, זה לא אותו דבר, כן. אז לא, קודם כל, לגבי הבלון הזה, אני לא מתרגש. ראיתי את הציוד שלך, אתה צודק משפטית, סעיף 3 לא מחריג, לא נותן להם. מחריג בעצם, קובע שגם לא בתקופת 90 ימים, אבל אני, אתה יודע מה, במקום שיגישו לבגץ, שיעשו דברים כאלה, אחלה. זה לגיטימי. אבל אני רוצה להגיד משהו על עניין הצוללות, משום שאני מחר מופיע בדיון של עובדת ראש הממשלה, שלאו מנסים, משגעים אותה, רק תמציאי כל מיני המצאות בחקירה. אני יודע כמה הם חוקרים, אני יודע כמה כל פסיק, כל דבר, הם הופכים את העולם כדי לתפוס את ביבי ואת שרה, ולכן בוא נגיד את האמת, יש כאן רדיפה. יש כאן רדיפה, כי המשטרה עושה את העבודה שלה. רגע, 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 אני רוצה להגיד... קודם כל, אני רוצה להגיד ש... המשטרה בת קו ואותיה... אני רוצה להגיד שאיתמר בן גביר דיבר פה על כל התביעות לשון הרע, אז בין היתר גם אתה איימת עליי פעם אחת בתביעה הזאת, ואני הייתי חלק מזה. הייתי חלק מזה. הייתי חלק מזה. מצוין. הגשת, הגשת. ביקשתי ממך שתאחד את הדיונים. עזוב, עזוב, אני יודע מה קורה כשאני שולח מכתב. אני יודע איך זה מתקבל. מכל ההאשמות שמאשימים את בנימין נתניהו, ההאשמה הזאת היא גם כן מקוממת, אבל גם כן מופרכת. הבן אדם הזה, באזרחי, כולנו יודעים כמה כסף הוא עשה וכמה כסף הוא היה יכול לעשות. בגלל זה הוא רוצה פטור ממיסים. אם הוא היה הולך, פטור ממיסים כדי לא לקבל 17,000 שקל, אבל עזוב, זה נושא אחר. אם הוא היה רוצה כסף, הוא לא היה הולך לסכן את ביטחון המדינה, אבל יש פה צביעות הרבה יותר גדולה. ברור. הרי מה קורה? השמאל הוא זה שכל הזמן מנפנף בשלום במצרים בתור הסמל לדו-קיום, למודל. תגיד, אתה מסוגל פתאום טענה מהותית בלי להאשים את השמאל? הגדול הזה, כשפורטים את זה לפרטים ורואים שהחברה שבה הוא השקיע את המניות שלו, בסופו של דבר מספקת את האלקטרודות לאיזה רכיב בתוך הפלדה, זה מגיע שגם אם בנימין נתניהו כבר הרוויח שם איזה כמה דולרים באמת מופרכים. ביני? החיים בסרט, אבל עזבו, אתם לא נראה לי מספיק בין מה קרה שם, אבל לא משנה. חיים בסרט. בנימין נתניהו, נגד. בנימין גנץ, אינו נוכח. איפה? בנימין גנץ, סליחה. טוב, האופוזיציה הביאה דמי אבטלה לעצמאים, הקואליציה הפילה את זה. אנחנו קצת על המצב הכלכלי. עכשיו, ביני, בבקשה, תדבר עליה. אני אומר, המדינה היא כמו עסק. המדינה משקיעה כסף, נכון שצריך לדאוג לטובת האזרחים. בסוף, טובת האזרחים זה שתהיה פה כלכלה חזקה. המדינה משקיעה כסף במי שבסוף ייתן לה את התשואה הנכונה. צריך להשקיע בעסקים, צריך להשקיע גם כן בטייקונים, במעסקים הגדולים בשוק, צריך להשקיע. המדינה לא מחלקת כסף. אני נכנס לחנות לפני כמה ימים, ואומרים, מה, למה המדינה? אני לא עובד כבר 3 חודשים, וזה מישהו שם אומר, איך יכול להיות שהמדינה לא נותנת לי כסף? אני פעמיים, 3 בשנה, בדרך כלל, נוהג לנסוע לאומן. ואנחנו רואים את מדינת אוקראינה עם הכלכלה הסוציאליסטית העשירה שיש לה, ואנחנו רואים בדיוק מה קרה במדינות סוציאליסטיות. אני חושב שיש פה באמת איזה אידאה של אנשים, יש להם בראש איזו מחשבה, המדינה צריכה להחזיק אותי, המדינה היא כמו עסק, היא תשקיע במה שיחזיר את הכלכלה. תשמע, בסופו של דבר העצמאים מחזיקים כאן כמות גדולה של אנשים עובדים. העצמאים עוברים תקופה מאוד מאוד קשה. יש הרבה עצמאים שהפעימות לא הגיעו אליהם, הם משלמים ביטוח לאומי כל הזמן. צריך למצוא איזשהו פתרון לסקטור הזה, שבסוף הוא הכוח שמניע את הכלכלה של ישראל. וזה עצוב, כי דווקא הסקטור הזה סובל כל הזמן, מעריפים עליו קשיים, מעריפים עליו סגרים, וכן, דיברתי על זה שבדמרקר אמרו, חברים, 50% מהעסקים לא חזרו. גם מי שחזר זה לא פתוח. היום כשהחליטו לסגור, אתמול אגב, את טבריה, היום כבר סגרו רק כמה רחובות סגרו שם? 4-5? משהו מהרחובות שם בטבריה, אבל כשהחליטו לסגור אתמול והטילו סגר על טבריה, אוטומטית אנשים ביטלו את החופשות שלהם, ביטלו את המלונות, ביטלו הזמנות ממסעדות. חברים, הכלכלה קורסת אצל אותם עצמאים, אנשים שלא יכולים להביא. טוב, בסדר, אבל יש מגפה גם.
אז היום אני פותח... מה זה מגפה? היו צריכים לטפל במגפה, ובצורה נכונה כדי שלא נגיע. הרי שיתחנו את העקומה. טוב, אמרתי מרקר, תהילה כתב לדבר. אז היום פרסמתי בדמרקר שבית משפט שלום בתל אביב נתן שתי פסיקות שאומרות שבן אדם שבא ואומר לא שילמתי דמי שכירות, עסקים שלא שילמו דמי שכירות בגלל הקורונה, לא קיבלו פטור והעיפו אותם מהנכס. הסיבה שזה קרה בגלל שבית המשפט הסתכל על החוק ואמר, אני לא מוצא וב כדי לתלות את הפטור הזה. ומה שאני מנסה לבוא ולהגיד, באופן כללי ברל צודק בעניין הזה של העצמאים, שאי אפשר לתת את זה, אבל הכלכלה היא עובדת בצורה של שרשרת. ואם העצמאים כרגע לא יוכלו לשלם שכירות, כן, ויעיפו אותם מהנכסים, אז הכלכלה שלנו תקרוס. לכן מה שצריך לעשות מהר זה תיקון חקיקה זריז, תיקון בזק, כמו שנתניהו יודע לעשות כשהוא רוצה, בסדר? ובאופן כללי, בהוראת שעה, להעניק איזשהו חמצן לעצמאים, ואפשר גם לתת את זה בהלוואה מותנית, זאת אומרת, אם תגיעו לאיזשהו גובה מסוים, אז תחזירו את זה. אוקיי. אגב, דווקא הפסיקה שאמרת שבית משפט נשמעת לי מאוד הגיונית, הרי אנחנו לא מתקנים עוול בעוול, אנחנו לא נפגע בבעלי הדירות בשביל לעזור לעצמאים, ואני עצמאי, אבל אני כן אומר, וזה אתה צודק לגמרי, וזה כל מי שדיבר כאן צודק, בסופו של דבר העצמאים זה החמצן, בסופו של דבר אם העצמאים טוב להם ועובדים, זה חוזר למדינה, גם מע"מ, גם מיסים, גם עובדים, ולכן אין ספק שחייבים לעזור לעצמאים. אגב, אני איזה פעימה ראשונה, איזה פעימה שנייה, לא קיבלתי שום דבר, ויש הרבה מאוד עצמאים כאלה, יש בעלי אולמות. בסדר, אבל יש מספיק נערי גבעות שמסתבכים. והם משלמים לי כל כך הרבה כסף. אני רציתי להגיד שהפעימות היחידות שהוא מכיר זה וי פלנטיישן, וכל מה שהיה שם, שהפלתם לביבי את הממשלה ב-97. שפתחו שדולה לעצמאים, ובשדולה הזאת חברים, חברי כנסת מכל הסיעות של הקואליציה, האופוזיציה, בהחלט מאוד יפה. אבל אתם יודעים, בסוף זה לא רק תמונות וחיוכים של אותם שדולות שפותחים, והיה טקס באמת מאוד מרשים. בסוף צריך גם לעבוד בשביל אותם אנשים, כדי שהם יוכלו להביא כסף. אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות ראשונה, נחזור אחר כך, בעזרת השם. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה נשמע? שאלתי בתחילת התוכנית את אמא שלי איך הזקן, אז אמא שלי ענתה לי במילה אחת, קוף. יפה. בואו נתחיל. אוקיי, טוב, אירוע דרמטי מטורף, כאילו אף פעם לא צעקו פה על עיתונאים, אף פעם לא קיללו פה עיתונאים. רוצה להזכיר לכם, ביני, תסתכל איתי בבקשה על הפגנת שמאל שהגיע שפי פז, מה עשו לה, בסדר? תסתכלו. בבקשה. שמעתם על זה? אתם ראיתם את זה? מישהו דיבר על אירן לוי שתקפו אותו פיזית בהפגנה? על אירן דיברו וזה... שהוא היה במיטה בערוץ 20 בהפגנה של השמאל. את, אני יודע, את שרה בק תקפו בהפגנה של השמאל. מה זה השטויות האלה? מה זה הקשקוש הזה? מה זה הדבר הזה? פתאום זה אמנון אברמוביץ'. אז או שזה חלק מתרבות הסלבס, שזה סלב גדול, אז עושים סיפור גדול. או יכול להיות, אני חושש, אולי, מתלבט, לא בטוח, שזה בגלל שזה אמנון בוד מהשמאל. בבקשה. השמאל לא מסקר כבר התקשורת, כן, ועל ידי שופריה ושופרותיה ודפי המסרים שלה בשמאל, לא מסקרים את אלימות השמאל מסיבה פשוטה, כי הם מייצרים פה נרטיב. הם לא מסקרים, הם עושים קמפיין. שימו לב על שני אירועים שנחשפנו אליהם בשבוע האחרון. עופר שלח מול אמנון אברמוביץ', ותראו בדיוק מה קורה פה. עופר שלח זה לא אופייני לו. והוא נכנס אחרי זה והוא התנצל, ואפילו המגישים אמרו שהוא בדרך כלל ביחסים מאוד טובים איתם, כן? ואנשים... פרס מובטח למוצא הקשר בין שני המקרים. מה הקשר? פרס מובטח. ופה תקפו עיתונאים, ופה תקפו עיתונאים. לא, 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 כן? מה לא? מה לא? זה לא אותו דבר? זה כמו בריון, הוא אמר לו, אתה אפס. גלסנר ובלום, גלסנר ובלום, שנייה, בר עליך. גלסנר ובלום היו צריכים ליווי משטרתי, שאופר של החסה באמת תתרמה. הוא גם לא היה צריך ליווי משטרתי. רגע, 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 גם סליחה.
עם כל הכבוד, גם נפתלי בנט פוצץ אצל רינה מצליח, את הרעיון זה קורה. לא צעק עליה בכלל, זה קורה שהם מתעצבנים. מה הקשר? אתה אף פעם לא התעצבנת. ואת בריאות. זה קורה. זה קורה. בימין זה תמיד בריאות. זה תמיד לא מתאים, זה תמיד לא מסודר. אתם חבורה של בכיינים. והשמאל מסקר את זה בצורה מאוד חד-צדדית. אתם חבורה של בכיינים. בין כולם כאן יש לי את הוותק. הכי גדול. ולרדת אחרי אנשים ולצעוק עליהם. אני צעקתי על שרון ועל אולמרט. אבל אני אגיד לכם משהו שיפתיע אתכם. אני בעד, מותר לצעוק, לא ראיתי כאן תקיפה, אבל דבר אחד הפריע לי, למרות אמנון אברמוביץ'. מישהו שם הזכיר לו את העניין שלה, שהוא נשרף וש... כן. וזה... אני לא שמעתי את זה. אז, שמעתי אז גם. אני ככה קראתי. אם זה לא נכון, זה לא קראתי, נכון. אני קראתי, לא שמעתי. ואם אני... יש פגיעה אישית, זה לא... אם מישהו קרא לו על... ראיתי בסרטון, אחד נכון. הסרטונים, שאחרי שהוא הלך בכלל, מישהי אמרה את זה, לא, ואז לא מישהי ישר מאיר לה, זה לא יפה וזה לא בסדר. לא שייך, אני אומר בתור מי שצועק על הכי הרבה אנשים. שייך לגנות. יש דברים שהם קו אדום, ומישהו בצבא, גם אף אחד לא אומר שצריך כלל, כאילו, אנחנו לא בעד כלל, אנחנו לא מקללים. לא, כי אגב, יש בפסק דין, יש פסקי דין שאומרים שיש חופש לכלל. וזה בסדר גם להוציא בן אדם. מה שהדהים אותי זה התגובות, זה התגובות. תראו, פניה עוז זלצברגר, שהיא הבת של עמוס עוז, כן, פרופסור, כן, מה היא כותבת? מה שקרה הערב בהפגנת הימין בתל אביב הוא ריסוק האמנה החברתית ועליית שלטון פראי האדם. אם המתאבים שצעקו לאברמוביץ' שרוף מסריח, לא, היא כבר יודעת, היא ראתה, כן? לא יעצרו ויועמדו לדין בעוון פשע שנאה, היא מודיעה, כן? רגע, רגע, רגע. חזרנו למצב הטבע. רגע, תקשיבו לפאנץ'. ואז נאלץ לקוות שאזרחים טובים יזהו אותם אחד-אחד וישברו להם את הלסתות. יופי, מחיאות כפיים. תן לי מוזיקה קלאסית, וגנר אני רוצה. מחיאות כפיים, אבל רק אני הייתי פה לא מזמן, שכולכם פה התבכיינתם, והייתי צריך ממש ללקט את דמעותכם, דמעה אחר דמעה, בגלל שאיזה מופרע אחד איים על יאיר נתניהו, ואז פתאום זה היה זה. היא כותבת דברים קשים, זלעד, זלעד, זלעד. ומתנשא. אני רוצה להגיד לא אותו דבר. יש לי חבר שהיה עובד בהבטחה, ביחידה להבטחת אישית. אולי אנשיו של ראש הממשלה, אם הם שומעים אותך, תנו לי תפקיד, אני נכנס פנימה. לא, אבל לא צריך, אבל... לא, ברור שאתה לא צריך אותנו, אבל כבר אמרת את זה. אחראי על המערכה מול קורונה, אני נכנס בדקה וחצי. כן? עם כל הסמכויות, כן. טוב, עידית, פרשנתנו לענייני נפתלי בנט, ימינה, איילת שקד וזה. מה הוא רוצה? הוא רוצה להיכנס לקואליציה. בוא נגיד את האמת. הוא לא רוצה, הוא רוצה ל... מה זה, כף הקלע? לא בפנים, לא בחוץ. בוא נגיד את האמת. זו ממשלה שככל הנראה מנופחת, באמת, ומתעסקת בכל מה שלא צריך להתעסק. כשמגיע אחד שבאמת מאתגר את ראש הממשלה, אז גם ראש הממשלה דואג להשאיר אותו בחוץ. אז אם הוא השאיר אותו בחוץ, אז את העבודה מבחוץ אנחנו גם יודעים לעשות, ונפתלי בנט מוכיח את זה ובצורה הכי טובה. בגלל זה אתם מתאים להיכנס פנימה. כל מה שהוא הביא, אגב, מה זה מתאים להיכנס פנימה? מתאים, לא מדברים איתנו, אין שום מסע ומתן שקשור לזה. הממשלה כמובן מתעסקת בזוטות ובשטויות, באודי, הם לא רוצים, אבל אם יציעו, לא תהיה ברירה. יציעו. שוב, אני אומרת, זה כמו שאף אחד לא רוצה לצאת עם בר רפאלי, יאללה. אף אחד. איך הגענו מעניינים מהותיים לבר רפאלי, אני לא יודעת, אבל זה ביני באמת. בר רפאלי זה לא מהותי. זה הכי מהותי בעולם, אני בינון. תשמע, כנראה שעבור ביני. לא נעים לי לחייך כאן. לא נעים לי לחייך כאן. אבל בואו נגיד את האמת. היא בזוטו, ויש מי שמאתגר את הממשלה, וזה מה שקורה. בואו ניתן לבן אדם ששלחתם. בואו ניתן לבן אדם שניצלתם ושלחתם אותו פעם אחרי פעם. בואו ניתן לו לדבר. גם איתם לא דיברו. שמתכננים של נתניהו לא דיבר איתם, גם איתם לא דיבר. בסדר, אבל אם היו יוצאים מציעים לך להיכנס, אתה גם היית נכנס. ודאי שהייתי נכנס. רציתי לעשות חיבור, והיינו 61 חברי כנסת אם הייתי נכנס. אגב, אני בין היחידים במדינת ישראל, הנה גם עידית, תעיד על זה, שהציעו לו שר, שגריר, כל מה שרוצה, ולא רצה. אבל עזוב, מקום סודי. אבל עכשיו לגופם של דברים, בואו, נגיד את האמת, בנט מתקשה, הוא לא בנוי לאופוזיציה. אגב, בצלאל יותר בנוי לאופוזיציה, איילת יותר בנויה לאופוזיציה. בנט לא בנוי לאופוזיציה. ממש לא מסכים איתך. ולכן הוא יורד במחיר, זה בסדר, זה טוב.
יש רק בעיה אחת, אני חושב שנתניהו פשוט לא סומך עליו. חברים, נפתלי בנט אומר כאן מה שצריך להגיד, והוא הכין תוכניות, ועובדה שהיום, סליחה, עובדה שהיום... בנימין נתניהו אומר לו במילים פשוטות, אני לא צריך אותך, אני מסתדר לבד, אבל אני רוצה להגיד משהו. והוא לא מסתדר לבד. עידית, אני רוצה להגיד משהו. אני מאוד הייתי בעד שימינה ייכנסו לממשלה. אני חושב שנתניהו יתנהג אליהם לא כמו שצריך, יתנהג אליהם לא יפה. ואני גם כן אמרתי פה, גם אני אמרתי את זה. לגמרי, כל הזמן. התפוצצתי על זה, יאיר נתניהו, אל תשאל מה היה. לא ראינו. אבל אני רוצה להגיד, כשהוא הציע להם פה את תיק כיבוי אש וועדת קישוט ושר ירושלים, כל מיני קקבייקות, אז אני אמרתי גם כן שלא ייכנסו ושיעמדו על העמוד שדרה שלהם כמו שצריך. אבל שיהיו אופוזיציה. ברגע האחרון, לא, אבל ברגע האחרון, הגיעו אנשים כמו זאב אלקין ומרדכי בן איתה, והעמידו את נתניהו במקום, ונתניהו הציע להם את משרד החינוך ואת השר לירושלים ועוד ועדה מכובדת, וכשאז הם לא נכנסו, לי באופן אישי, זה העלה שאלות מאוד מאוד קשות על ההתנהלות שלהם. התחושה שלי הייתה שהם מלכתחילה לא רצו להיכנס, נעים להם וטוב להם להיות בחוץ, לתקוף את נתניהו על העניין המשפטי, וחוץ מזה יש פה בעיה פרסונלית, יש פה ארבעה אנשים שרצו להיות שרים, בשביל להיכנס שכדי שנפתלי בנט יהיה שר החינוך, והרב רפי יהיה שר לענייני ירושלים, והילד וסמוטריץ' יהיו בחוץ, אז הם עוד פעם לא שומע עליו מזמן בזמן האחרון. אני לא מסכימה איתך לגמרי. אנחנו אמרנו שאנחנו לא ניכנס, אמרנו שאני אענה גם על זה. שנייה, אני אענה גם על זה. הכל בסדר. הכל ב-15 שניות. לא, אני רוצה להגיד, אנחנו אמרנו שלא ניכנס להיות השר לענייני קוקטיילים וועדת קישוט. אבל הציעו לו את משרד החינוך, עידית. את משרד החינוך הציעו לו. מה יותר לציונות הדתית? לא דיברנו על תיקים, דיברנו על מנהלת הנגב לענייני התיישבות, דיברנו על תשובות המדינה לבג"ץ, דיברנו על דברים שהם לא תיקים. והנה עובדה. טוב, השתיקו את בצלאל, לא רוצים שלי לשמוע אותו שהוא הצביע נגד... התקשורת הזמלנית. היא הפללה, אבל זה עבר בטרומית. נכון. עבר בטרומית, טרומית או ראשונה? עבר בטרומית, אבל ייקח לזה עוד הרבה זמן, כי עכשיו זה הולך... לא, זה עבר בטרומית, ועכשיו זה ילך לאותן ועדות, להתכנסות. עכשיו עבר בראשונה, אבל עבר טרומית היום וראשונה. אז עכשיו, אחרי זה, זה הולך לוועדות להתכנסות עכשיו? בכל מקרה, תקשיבו, זה הולך להיות... ולדיון ארוך שלא יצא ממנו כלום. מה לא יצא כלום? לא יצא ככל הנראה כלום. תראה, שרן, ואנחנו יודעים שהליכוד שמו את זה בתוך המצע שלהם, גם כחול לבן, אז כדי שבאמת שרן לא תגיש את זה לבד, ושזה לא יהיה רק הצלחה של הליכוד, כחול לבן הכניסו פה לאי-הפללה גם את הלגליזציה. עכשיו זה יהיה איזשהו משהו שתוקע אחד את השני כדי לא להתקדם. הסיעות החרדיות, כמובן... מה תוקע את מה? האי-הפללה זה משהו שכן עבר. הלגליזציה הוא יותר בעייתי. לא מדובר על לגליזציה, אבל נשמה, מדובר על אי-הפללה. זה מגיע שתי החוקים שהוגשו... ינון, זה מגיע שני חוקים שהוגשו ביחד. לא ילכו עכשיו על לגליזציה. ילכו על אי-הפללה. ולכן אני אומרת, הסיעות החרדיות גם התנגדו, ובתוך הוועדה הזאת זה ייתקע עוד הרבה מאוד זמן, ולא יעבור. זה שני דברים נפרדים, ובאמת אני חושב שצריך לעשות כאן, וזה באמת לא בסדר. כי אי-הפללה, אני בעד, אני רואה מה זה קטם על אנשים, באמת לא שייך. לעומת זאת, לגליזציה, לא, אני נגד. למה? מה יש לכם? למה? כי אני רואה את הלקוחות שלי מגיעים, אני רואה ילדים בגיל 17, 18, עם עיניים אדומות שלא ישנו בלילה, כי הם עשו כל מיני דברים, עזוב אותך. בוא, אסור שיהיה קטם על מי שצריכה עצמית. אבל אל תגיד. אבל לא למכור את זה בחנויות. לא, לא. מה? ליגה, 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 ליגה. לייז, אני לא יודע מה אתם רוצים. בכל מדינה מערבית, נורמלית, מתוקנת, מבינים שזה הכיוון. רק פה ברור לי שהשב"כ, הבט"פ וכל מי שזה לא יהיה, יתקע את זה. אגב, החשש הכי גדול שלי שמי שיתקע את זה זה הלובי של חברות הסיגריות. כי להם יש את האינטרס הכי גבוה לתקוע את זה. למה? בגלל שהם יאבדו כסף. מה פתאום? לא, אבל בשביל... זה מה שקורה בארצות הברית. אתה מאשר את זה עם טאבה. זה מה שקורה בארצות הברית. ושוב אני אומרת שכחול לבן... גם בארצות הברית... כחול לבן לא רלוונטי. בארצות הברית החומר זול, אז זה מאשרים עם טאבה. כחול לבן הצמיד את הלגליזציה לאי ההפללה, כדי שזה יהיה ביחד. וזה ככל הנראה לא יעבור ביחד. הוא היה נער גבעות. רגע, למה חרדים? הוא משתמש סתם, לא, לא. אני מייצג איך להרג גבעות. אני אומר, יש פה שתי נקודות. דבר ראשון, יש פה את העניין של כל החולים, ש... רק מצד זה צריך להוריד פה לגמרי את הפיקוח, כי במדינת ישראל אי אפשר להיות פיקוח עם הבירוקרטיה הנוראית שיש לנו במדינת ישראל. לגמרי, אי אפשר פה לנהל פיקוח נורמלי. ולכן עם הבירוקרטיה הנוראית של מדינת ישראל, שאנשים סובלים פה... חולים אתה צודק. חולים אתה צודק. עד שמקבלים את הטופס ומטרטרים אותם מרופא לרופא, רק בשביל זה דבר ראשון צריך... מי פה לא חולה, תגיד לי. להוריד בחקיקה מהירה, דבר ראשון להוריד את זה. דבר ראשון,
דבר שני, יש פה כל מיני תפיסות סטליניסטיות, לניניסטיות, שחדרו לפה מקום המדינה, מפאי שלטו פה, והם הביאו את זה. וחלק מהדברים שיש לנו הרבה שנים להשתחרר ולהגן למדינה, שיש בה חופש הפרט אמיתי. מה, בר עלי, למכור בקיוסקים בבתי ספר? כן! תגיד לחלק בבית ספר? אני גם מיסקי, יש לי בעיה. צריך להגיד את האמת, לעשות איזון, לא, ממש לא, תאזנו לחולים, אני 100% בעד, לילדים... אבל למה שהמדינה לא תרוויח על זה כסף? למה שזה לא מפוקח? אבל כל דבר זה כסף? מה ההבדל בין זה לבין וויסקי? אני מפחד ממצב שיתחילו בקיוסקים של בית ספר למכור קנאביס, זה הבעיה. הם הרגו את הילדים שלנו, אתה מבין? דנים העלובים. שיבואו ויגידו, עשינו שיקול מוטעה, טעינו, הרגנו לכם את הילדים, איך מתקדמים מרגע זה? ולא שיסחבו אותנו ככה 20 שנה. אין לי מה להגיד יותר, כי את הילדים לא יחזירו לנו. אבל שיעמדו ויגידו את האמת, המנהיגים הגדולים, ראשי מדרשה למנהיגות. זה מה שיש לי להגיד, כי כשאני מסתכלת במראה, אני שואלת איך לא ראיתי את הטמטום הזה. טוב, אירוע נחל צפית, אירוע אחד הקשים שהיו פה בטבע, הורים נגד הליך הגישור, ומחו נגד הסחבת בתיק ונגד העובדה ששני הנאשמים לא עומדים למשפט. מי רוצה לפתוח? אני. בוא נאמר את זה כך. הליך גישור זה הליך טבעי, זה הליך נורמלי שבית המשפט שולח, ויש בו הרבה היגיון, הרבה מאוד פעמים, משום שמגיעים להבנות וחוסכים משפט וחוסכים כל מיני דברים. אבל במקרה הזה, אני חושב שזה אחד המקרים שצריך להתנהל משפט. צריך להתנהל משפט למען יראו ויראו. צריך להתנהל משפט בשביל הצדק. אני לא רוצה כאן להכריע מסמרות, אני לא יודע, יש כאן שני צדדים, יטענו, הנאשמים, מותר להם, זכותם, אבל אני עדיין בעד שהפרקליטות לא תקצר כאן הלכים. מה זה שונה? שיהיה משפט, כי יש תיקים, כי יש תיקים שאתה גם בשביל... אתה יודע מה, אני אתן לך דוגמה. להבדיל אלף אלפי הבדלות. היה לי תיק עכשיו של קצין, שכיסח בחור חרדי. אמרו לי בפרקליטות, בוא קח כסף, ניתן לך כסף, נסלם אותו. אמרתי, לא, אני רוצה אותו על דוכן העדים. אתה יודע למה? כי אני רוצה שהמתלונן, שזה ספג ממנו את המכות, יישב ויראה איך אני חוקר אותו, ואיך אני קורע אותו על דוכן העדים, ואיך עושים צדק. ככה זה עובד. יש פה נורמה של עריפת ראשים. כולנו זוכרים, לפני חודש וחצי, היה את הסיפור עם התלמידה שהמורה הכריחה אותה ללכת עם תחתונים בבית הספר. ואחרי זה היה שם חקירה פנימית של בית הספר, ומורה אחרת העידה ונבדקה ויצאה אמת. מתו פה בני נוער. שנייה, נכון. זה לא... לא, ינון, אני אומר, א', יש פה תרבות של עריפת ראשים. אני נותן את הסיפור הזה כדוגמה, שאחרי זה ראינו שהיה פה עריפת ראשים, והמורה יצא בפוליגרף דוברת אמת וכולי. אבל, באמת, אני מבין את המשפחות, מבין את ההורים, מבין את הכאב שלהם ואת הכל. אני חושב שלפני זה היה מאות, אולי אלפי מקרים, וכל אחד מאיתנו, מי מאיתנו לא רואה איזה עזרת מסע לסיני ונוסע, או עזרת מזג אוויר ונוסע. סך הכל, המדרשה פה לא עשתה איזה משהו חריג מאוד, זה מחנכים, זה בחורים צעירים. מה? תן לי, אתה נורמלי, אחי, אתה לא בקיא בעובדות אם אתה אומר את זה. אלף פעמים עשו להם. ברלה, ברלה. מה לעשות? יש פה עריפת ראשים. הם צריכים לקבל. ברלה, זה לא נכון. שמרתיח אותי מה שאתה אומר פה. עכשיו, זה פשוט, אני סליחה, אני מדבר פה מדם ליבי ואני בוגר של אמפרט. איך אתה יכול להגיד, היה רשום במשרד החינוך, אמר שאסור לטייל, ואמרו במפורש, והיו התכתבויות שפרסמו אותם, שבהם חלק מראשי המכינה כתבו תבוסתנים וכל זה. הם רצו, תגיד לי, זה הסיבה לשלוח אותם עכשיו לכלא לכל החיים? ברלס, זה לא קשור. לא, אף אחד לא דיבר על כלא לכל החיים. ברלס, סליחה, רגע, שנייה. אתה מדריך בהריגה, להרשיע אותו בהריגה. בסופו של דבר צריך ללמוד לקח מאוד משמעותי מהמקרה הזה, ובסופו של דבר צריך לדעת איך להתנהל לפעמים הבאות. אסור שמקרים כאלה ישנו, בטח שלא בתוך מערכת החינוך, בטח שלא בחינוך הבלתי פורמלי. ולכן, באמת, גם הלב שלי וגם הצדק כרגע צריך להיות בצד הזה של המשפחות ולנהל משפט בצורה הגיונית, כמו שצריך. נכון שהליך גישור הוא תמיד חלק, אבל צריך לתת איזשהו פתרון באמת פרקטי מעשי. ברלה, אי אפשר לבוא... הצד של המשפחות הוא אמוציונלי. ולצאת... לא, יש עבירות של המתה של גרם מוות ברשלנות וכל מיני כאלה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, ברלה. זה שאתה אומר, יש, אנחנו מתעלמים מכל מיני עזרות כאלה ואחרים, אתה צודק, אם אני עושה את זה על עצמי, אני אחראי. אבל אם אני מנהיג של מכינה, ואני מוביל אנשים אחריי, אני צריך לקחת אחריות. וכל מה שאמרתי זה דבר אחד, לא אמרתי כלא לכל החיים, אף אחד לא מדבר כלא לכל החיים. מדברים על משפט? שיהיה משפט, זה בסך הכל מה שצריך להיות. משפט זה דבר אחד,
והבחישה... אהוד ברק מצייץ, החזירונת קורנת מבלפור, החזירות, סליחה, לא הבנתי. החזירות קורנת מבלפור בעוד מיליוני אזרחים זועקים, אני לא יכול לנשום, השתגענו לגמרי, נתניהו לא ישלם מיסים, ואתם כן, והוא יוסמך להחליט על תקנות חירום, והצירים לא יוכלו לפגוש עורך דין, ואיפה גנץ ואשכנזי, ואיפה מנדלבליט, איפה ישנים 11 שופטי העליון, מבחן לנחישות אזרחית. טוב, ברק ממשיך. וזה בזמן שבארצות הברית מתפרסמים עליו, דרשוביץ מפרסם שגם הוא היה שם עם אחת הקטינות אצל אפסטיין. בעצם דרשוביץ עושה תמות נפשי עם פלישתים, הפלישתים זה אהוד ברק בין היתר, ועכשיו אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו בצד של דרשוביץ שהוא עם ביבי וברק, או שאנחנו נגדם. צריך פה, אתה יודע, זה קצת נהיה פה, לא ברור מול מי אנחנו, עם מי אנחנו בעניין הזה. יש רגעים שעם כל המיליונים צריך לפרוש בכבוד. תראה, אהוד ברק עוד בתקופה שהדלי מייל פרסמו עליו את כל הדברים, הוא אמר שהוא התווה דיבה. אז אני מציעה לאהוד ברק, שכבר התווה דיבה, כבר מעל שנה מאז אותו פרסום, שהתווה דיבה, ויוכל לנקות את השם שלו באמת בצורה ראויה. מה זה יוכל לנקות את השם שלו? סליחה, הוא לא צריך, סליחה. אז בבקשה, שהתווה דיבה, ויוכל אנחנו חבורה של צבועים. ראינו כולם. כי אתה, ינון, אתה אומר פה כל שבוע, ואני מזדהה איתך לחלוטין, שאתה אומר שכל פעם שיורדים מתחת לחגורה ומדברים על דברים כאלה שמפרקים משפחות, זה אסור. וזה חמור. מה אמרתי עכשיו שנוגד את זה? לא, עכשיו שבא אלן דרשוביץ משום מקום, מביא איזה משהו, מפריך את זה בלון. אז אני צבוע, איפה כל האני מאמינה לך? איפה כל האני מאמינה לך? אתם צבועים. זה צביעות גם די, נו, זה הרי ברור שאם הוא לא היה, זה הרי ברור שאם היו קוראים לו ביבי או נפתלי בנט, אז בחיים אז היו הורגים אותו. לא הייתם אומרים את המשפט הזה בחיים. לא הייתם אומרים את המשפט הזה בחיים. חבר'ה, די, אני... ביני, אהוד ברק צריך לתת הסברים, ואנחנו ראינו כולם את התמונות. אהוד ברק צריך לשתוק. בוא, אני אגב, אני חושב שיש כאן או זה או זה. אני חושב שהעניין של המיסים ושל נתניהו קשר אבל מסריח, מגעיל אותי, באמת מגעיל אותי. אני לא חושב שנתניהו צריך להתעסק בזה. אבל, וכאן האבל הגדול, אם אנחנו מדברים על אהוד ברק, אז הוא צריך לתת הסבר לחברה הישראלית. ותגיד לי, פרטיות מה פרטיות? לא. כשאתה בן אדם ברמה כזאת, הראש ממשלה... לא, הוא צייץ, הוא אמר, אני לא הייתי מעורב בשום חגיגה, שום מסיבה. אבל שהוא גם התבדיבה על התמונות האלה שהציפו עליו. אז קדימה, תנקה את השם. הבית של אפסטיין היה בית בושת. כולנו יודעים מה היה שם, וזה לא היה בית בושת. כולנו לא יודעים, אני לא הייתי שם, אני לא יודע מה היה שם, סליחה. ממה שקורה שם, כולם יודעים שם. אני חושב שמי שהיה שם צריך לסיים, אבל תראו את הצביעות של התקשורת. מישהו דיבר על זה, מישהו עשה לזה פולו-אפים, מישהו פמפם את זה כל היום. למה שמישהו יעשה פולו-אפ להזיה? אני חושב על זה היום, אז אמרו לי, לא. אתה היית עורך ראשי, אחי, אתה מבין שאי אפשר לעשות את כל שטות זה? די! לא, באמת, כתכדורגלנים לא עשיתם כותרות ראשי. על מה? כתכדורגלנים. אהוד ברק יושב על תקן הקול המוסרי של השמאל, איך כתב אחד הפרשנים בזמנו, שהוא כמו צ'רצ'יל, בין ההפסד בין תחילת מלחמת העולם השנייה לבין זה שהוא היה פוליטיקאי זה, הוא יושב ומחכה במעיל אור שיקראו לו, הוא הקול המוסרי, מועצת המוסרות של השמאל, פעם אחר פעם עושה קמפיין, מלהקת את הימנים לתפקיד הבריון, לתפקיד הפרחה. די, ברל, די, תמצא כבר טיעון אחר, אי אפשר לשמוע את השטות הזאת. מה היה אצל משה איבגי? השתיקו לו את זה, העבירו לו את זה. אוקיי, רבותיי, העניין מוצא, תודה רבה. פרסומות, חוזרים תכף. קפה בקטנה, לא... בואו נלך קצת לטראמפ, בסדר? קדימה. To our people, to black people. And of course, a country that does that creates these types of symbols. טוב, התופעה הזאת של השחטת פסלים, שריפה, ניתוץ וכל הדבר הזה עלתה לטראמפ על העצבים. הוא הנחה לעצור את כל מי שיהרוס פסלים והודיע שהעונש למי שישחית או יהרוס מונומנטים ואתרי הנצחה אחרים. סטייל הטליבן הוא עד 10 שנות מאסר. והוא מתלבט אם לעשות את זה גם רטרואקטיבי. דעתכם, רבותיי? בעצם לא, לפני דעתכם, תראו ציוץ מהיום של עמותת סיכוי. איך מרגישה אישה ערבייה שנוסעת תחת גשר על שם גנדי?
שקרא לטרנספר של האזרחים הערבים. המרחב הישראלי מאדיר בעיקר את מי שרצה לפגוע באזרחים הערבים, הוא מעביר להם מסר כפול. כנותני שירותים הם רצויים, אבל שלא יצפו שיתפשו ברגשותיהם. מה לא נכון? אתם פורקים ישראל השנייה כל הזמן. מה לא נכון בזה? קודם כל, לגבי טראמפ, הוא קצת מגזים. אני מסכים. קצת, טיפה מגזים. אני מבין את הרעיון. מבין את הרעיון. יש גם בארצות הברית תופעות הפוכות. הנה, גם פה רוצים עכשיו שלא יהיה הנצחה על שם גנדי. אז עוד מעט יהרסו את הגשר של גנדי. רגע, אני לא מבין. אתם צועקים כל הזמן ישראל השנייה, נכון? נו. אתם כל הזמן אומרים שיש פה מלחמת תרבות. זה לא חלק ממלחמת התרבות? את מי מנצחים? האם יש מזרחים משטרות? אתה רוצה עכשיו לתקן את העבר? לא הבנתי. אתה רוצה לתקן את העבר? מה הקטע? לא רוצה לתקן את העבר, אבל אם יש מישהו, סליחה. לא, מישהו שהיה סוחר עבדים, שזה היה מקובל, סחר בעבדים, היה מקובל, זו הייתה תקופה אחרת, אז עכשיו רוצים להרוס את הפסל שלו? בגלל שעכשיו לא סוחרים בעבדים, אז אנחנו מתקנים את העבר? סחרו בעבר, היה מקובל שסוחרים בעבדים. פסל של משה קצב צריך להיות בבית הנשיא? כן, הוא היה נשיא. כן, הוא היה נשיא. זאת ההחלטה שהתקבלה, בבקשה. בסופו של דבר, טראמפ מבין שהוא נמצא באמת במלכוד מאוד מאוד גדול. עוד מעט הוא יוצא לבחירות, הוא צריך איזשהו שקט תעשייתי. אז הוא יביא את נפתלי בנט. והוא עושה את השקט התעשייתי הזה דרך הרבה מקומות. שיפתור לו את הקורונה. אגב, כן, גם אצלו זה משתולל גם קורונה, וזה הופך גם אחר כך לאלימות ברחובות. ואז יש כאן רעיון שנפתלי ילך שיהיה בממשל טראמפ. איתמר, ככל הנראה, הוא גם שם יכל לעזור, והוא גם עזר, אגב, ברעיונות, ורעיונות שלו יצאו לכל העולם. זה בסדר, ואנחנו נעריך את זה. וכן, טראמפ נמצא במקום מאוד קשה ובמלכוד, והמלכוד הזה מביא אותו להחלטות חד-צדדיות וקצת מסוכנות. אני חושב שהוא בכיוון. אולי הוא מגזים 10 שנים. אפשר לעשות 9, 9.5. אנחנו ניפגש פה בנובמבר ואני אפתח כזאת שמפניה. זה מה שיקרה. שמעתי. אתם מראש גם פותחים שמפניות. כן. אתם לא שתיתם שמפניה כבר 20 שנה. זה השאלה את מי אתה מעמיד. קודם כל, מבחינה פוליטית, טראמפ בכיוון הנכון. יכול להיות שהמחאה הזאת זה הוקטור שלו וזה יציל אותו מהקורונה וזה יביא אותו בסופו של דבר גם כן לקדנציה שנייה. אבל אני רוצה להתייחס לציוץ הזה, שאני חושב שהוא מאוד מאוד משמעותי, וזה קשור גם כן לאייטם הקודם לגבי אהוד ברק. של עמותת סיכוי. כן, אתה יודע מה מפריע לי עם השמאל? שהשמאל לוקח מאבקים אמיתיים, ובגלל שהוא משתמש בהם לצרכים פוליטיים כל הזמן, אפרופו המאבק נגד הטרדות מיניות, שהוא תקף רק כשזה לא מהשיח שלנו, מהמחנה שלנו, כשזה נגד גנדי, ולא כשזה נגד אהוד ברק. ואפרופו למשל המאבק על האתיופים, שסלמון טקה נהרג על ידי שוטר, באמת היה צריך להיות פה מאבק אמיתי, להקים ועדת חקירה ולסיים את האפליה של המשטרתי וההתנהגות והאלימות נגד אתיופים. גם אני תמכתי בזה. הגיעו כל ארגוני השמאל והאנרכיסטים והתלבשו על המחאה שלהם, כמו שהם עושים לכל מחאה צודקת, ומה שהכי כואב לי, שהם עושים את המחאה הצודקת. היום כשאתה מדבר, אתה לא יכול לדבר... מה צודק במחאה עכשיו? לא הבנתי. לא, אני אומר, באופן כללי, אנחנו רוצים שיתייחסו לנשים בכבוד והכל. הבעיה שהם רוכבים על מחאות כאלו, הופכים אותם לפוליטיות. גנדי היה מנהיג. גנדי היה מצביע. אני אומר, הם עושים את המחאות. הם פוגעים במחאה. מה? לקרוא על שם מי רחובות? על שם סמיר קונטר? גם מוסטליני! גם מוסטליני היה מנהיג! גם מוסטליני היה! גם מוסטליני היה! אז מה? אלוהי מסכה לא תעשה לך! אפשר לתקן את זה! אפשר לתקן את זה! גם מוסטליני! גם מוסטליני היה מנהיג! גם מוסטליני היה! שמות רחובות על שם סמיר קונטר! היי, תודה שחזרתם, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, ותחשו מה. לא חישבנו, דיברנו יותר מדי, לא נשאר לנו זמן. אז אני רוצה להיפרד בשלב הזה מאיתמר בן גביר, מידי צילמן, מברה לקרומבי ומביני אשכנזי. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה גם לכם. מחר, איזה יום? רביעי? וואלה, אז נפגש ביום ראשון בעזרת השם. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. צ'י, באו להתראות, אוהב דקל.